טוב ושבוע טוב לכם. אנחנו כאן עד השעה 7. עם כל ענייני היום, מדינת ישראל נכנסת לסגר שלישי. כוחות משטרה פרסו מחסומים בכל רחבי הארץ ואזורי המסחר נסגרו. ועדת החינוך החליטה, כיתות ה' עד י' ילמדו כרגיל בבתי הסגר, הספר במהלך הסגר. שר הבריאות יולי אדלשטיין מצהיר, חיסנו השבוע 280 אלף איש. מהלך דרמטי במשפט נתניהו, ראש הממשלה נתניהו ביקש לבטל את כתבי האישום נגדו בכל שלושת התיקים. וגם סוכנות החלל מזמינה אתכם לשלוח חפץ למסע בחללית אל הירח. אנחנו נהיה בהמשך עם כל הפרטים. בפעם השלישית מפרוץ המגפה, כאמור, ישראל נכנסת לסגר, מחסומי משטרה נפרסו ברחבי הארץ וחל איסור יציאה מהבית למרחק של יותר מקילומטר. הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי והמדיני. איך נראית עכשיו מדינת ישראל? כן, אז כרגע מדינת ישראל נכנסת למצב שהוא די מוכר לה. החל מהשעה 5, ראינו את חנויות הרחוב נסגרות, שווקים, מרכזי הקניות, ובעצם נכנסים למצב של סגר. הסגר הזה הוא דומה מאוד לסגר הקודם, לסגר השני, מלבד העובדה שמערכת החינוך הפעם ככל הנראה תפעל במלואה. ביקורת חריפה מאוד, גם של שר הבריאות שכועס הערב, גם של פרויקטור הקורונה נחמן אש, וכן של בכירים נוספים במשרד החינוך, וגם מה שאנחנו מבינים בסביבתו של ראש הממשלה, מאוד לא אהבו את החלטת ועדת החינוך, שכן הם אומרים בסופו של דבר, דחינו את הריסון המודק, דחינו את ההגבלות, עד שהגענו למצב של אין מנוס מכניסה כן. לסגר. להבנתנו, כבר בימים הקרובים, ממשלת ישראל כנראה תתכנס ותנסה לשנות את ההחלטה. היום מוקדם יותר שוחחנו עם פרויקטור הקורונה, עם פרופסור נחמן אש. בהמשך הערב, בסיפור המרכזי, נביא את הרעיון המלא, אבל קטע קצר מתוך דברים בהחלט משמעותיים שהוא אומר. בואו נראה. פרופסור אש, העמדה שלך לגבי התחלואה הידועה, מזה מספר שבועות יאמר לזכותך, אתה התרעת על המצב בו אנחנו נמצאים היום, אבל יש מי שהיסס בכל הטלת ההגבלות, זאת הייתה טעות? בהחלט ייתכן, אנחנו באנו עם הצעה שמטרתה הייתה למנוע סגר. הריסון המהודק, היו בו מגבלות בעיקר על העסקים, על המסחר, ולשמור את מערכת החינוך מתוך הכרה בחשיבותה. ויתכן מאוד שאם היינו עושים את זה מספיק מוקדם, אז לא היינו מגיעים למצב שצריך סגר. בשלב הזה אנחנו מודאגים מהמגזר הערבי, מהחברה הערבית. אנחנו רואים שיש שם היענות יותר נמוכה, אנחנו מגבירים את ההסברה. כנראה שהפייק ניוז משפיעים שם בצורה יותר משמעותית, ואני מקווה שנתגבר על זה. ואני קורא מפה, למגזר הערבי, לאנשי החברה הערבית, לבוא ולהתחסן. כן, אז כאמור, כמו שאמרנו, לפני שעה קלה נכנס אותו הסגר. מה אנחנו יכולים לספר למי שצופה בנו עכשיו כן. על העוצר הזה שאמור להימשך, או הסגר שאמור להימשך שבועיים? כן, אז מבחינת הסגר שכרגע אושר עד ה-9 לינואר 21, אנחנו יכולים באמת לספר את כל הדברים שכרגע אנחנו רואים על המסך. הדברים המוכרים מהסגר השני, אין איזושהי הנחיה מיוחדת. עדיין חשוב לציין, אפשר ללכת ולהצטייד באוכל ובתרופות, וכן גם במוצרים שחיוניים לבית, אין צורך להיכנס לבעלה מסוימת. יתרה מכך, המשטרה גם פרסמה את המחסומים, ניתן לראות גם באתר ערוץ 20 אותם ממש כעת. הם אומרים את אותה אמירה שאמרו גם בסגר הקודם, עלינו, על השוטר, על המחסום, אפשר להתגבר, אפשר לעבוד אם תרצו, על הנגיף אי אפשר, קוראים באמת להישמע להנחיות. שוב, אם נחזור למה שפרויקטור הקורונה אמר לנו, אנחנו רואים את האור בקצה המנהרה, אנחנו כבר בתוך עניין החיסונים, אנחנו מקום ראשון בעולם, חשוב באמת הפעם שכולם ירתמו לכך, שהסגר יהיה כמה שיותר קצר, ושנגיף הקורונה וכל התחלואה תהיה מאחרינו. כן, ועלל אולי גם איזשהו עדכון פוליטי, אנחנו יודעים שבני גנץ הודיע לפני זמן קצר לאסף זמיר, כי הוא לא ייכלל ברשימה כחול לבן לבחירות 2021, אפשר לומר באופן די צפוי. כן, אפשר גם לקרוא לזה סוג של התפוטר, בסופו של דבר אסף זמיר התנהג בחוסר לויאליות
בימים האחרונים. גם חבריו, לפי מה שאני מבין בשעה האחרונה, לא צפויים להמשיך ברשימת כחול לבן. כמובן, אני מדבר גם על חברת הכנסת מיקי חיימוביץ' וגם על חבר הכנסת רם שפע, שעמד היום בראש אותה ועדה, למעשה שביטלה את החלטת הממשלה. לגבי זמיר, אם אנחנו יכולים ככה להעריך, כנראה שהוא יחזור לחיים המוניציפליים בעיריית תל אביב, אם נרצה אולי לעשות איזשהו חילוף עם חולדאי שם. ויתרה מכך, לגבי מיקי חיימוביץ', הערכות שלי שהיא בסופו של דבר תפרוש מהחיים הפוליטיים. היא לגמרי לא נמצאת באזור המתאים לכרגע. כשנכון לשעה הזו, בני גנץ עדיין עומד בראש כחול לבן. בני גנץ עומד בראש כחול לבן, וספק אם הוא יוותר על כך, לכל הפחות עד לאחר הבחירות הרביעיות בשנתיים האחרונות, מהסיבה הפשוטה, שאם ככל הנראה מדינת ישראל תלך לעוד מערכת בחירות, אז חשוב לציין שעל פי החוק, בנובמבר 21, בני גנץ הופך באופן אוטומטי להיות ראש ממשלת ישראל, קשה לראות אותו מוותר על זה, אבל בסופו של דבר, המצב שלו לא מטיב איתו בלשון המעטה בסקרים, ויתכן מאוד שהוא כבר לא יהיה חבר כנסת במרץ 21. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. שמחה. תודה. מהלך דרמטי במשפט נתניהו, ראש הממשלה נתניהו ביקש לבטל את כתב האישום נגדו בכל שלושת התיקים, תיק 1000, 2000 ו-4000 שבהם הוא נאשם. כך עולה מבקשת פרקליטי נתניהו שהוגשה היום לבית המשפט המחוזי בירושלים. ונמצא איתנו על קו הטלפון יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. בואו נסה להסביר לנו מה המשמעות, מה המשמעות של זה, המשפטית. תראו, בערוץ 20 עקבנו מקרוב אחר תהליך ההתפוררות של כתב האישום, אולי בדגש על תיק 4000. למעשה, בבקשה הקודמת של סניגורי נתניהו, הם ביקשו מהפרקליטות להודיע לבית משפט מהם אותם מועדים שבהם ניתן האישור של היועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה פלילית נגד ראש הממשלה. מדוע זה דבר בסיסי? משום שזאת דרישה של חוק יסוד הממשלה. חוק יסוד אומר לא תיפתח חקירה פלילית נגד ראש הממשלה, אלא בהסכמת היועץ. היות ומדובר בדרישה חוקתית, ההיגיון מחייב, וגם לפי הדין והפסיקה, שהאישורים יינתנו בכתב. אז קודם כל, מתברר שאין אישורים בכתב. זה דבר ראשון, ועל הבסיס של הדבר הזה, כבר קיימת עילה לסניגורי נתניהו לבקש את ביטול כתב האישום. משום שאם לא התקיימה אותה דרישה חוקתית, ניתן לבטל את כתב האישום. מה הסיכוי שבית המשפט יאשר את הדבר הזה, את הביטול של כתבי האישום באמתלה הזו? אז שוב, זו עילה חוקתית לא פשוטה, אבל גם אם בית המשפט לא פשוטה, הכוונה, אי אפשר לדחות אותה ככה בקלות, אבל בוא נאמר שבתוך הבקשה מסתתרת טענה שממנה לא ניתן להתעלם, והיא שגם אם בית המשפט יחליט שלא לבטל את כתב האישום, אז מתברר שלמשל בתיק 4000, 250 ראיות שנוגעות לליבת האישום נגד נתניהו, הושגו לפני שניתן האישור, לפי מה שהיועץ נוקב באותם מועדים. והמשמעות היא שלא ניתן לעשות שימוש באותם תוצרי חקירה. אז גם אם הכתב אישום לא יתבטל, הכתב האישום מתפורר כי אין ראיות. כן. כל אותן ראיות לכאורה הושגו שלא כדין ובלי אישור חוקתי. כן, מעניין, מעניין, ונראה באמת מה בית המשפט יכריע. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך. תודה. בבקשה. עכשיו לבני ברק, שם דיווחים משעות הצהריים על עוצר לכלי רכב והולכי רגל, כך זה נראה. אוקיי, אין לנו את הקטע, נמצא איתנו עכשיו ישראל כהן מכל ברמה, תושב בני ברק, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. בוא תסביר לנו מה קורה שם, מה קורה שם היום. תראי, בעצם זה התפתחות של שני דברים יחד. הראשון זה פלג ירושלמי, הפלג ירושלמי שהפגין בשבוע שעבר בירושלים על מעצר עריק, תלמיד ישיבה שלא התייצב בלשכת הגיוס. זה קורה היום בבני ברק, הם אמרו את זה כבר מראש, כבר בסוף השבוע האחרון הם הודיעו שהם יפגינו בבני ברק. וזו הסיבה באמת לפקקי יענק. אבל מתברר שעוד לפני כן משטרת ישראל בחרה כנראה להתארגן לקראת ההפגנה סלש נקרא לזה לקראת הסגר, וסגרה את כל הפתחים והיציאות והכניסות של העיר, מה שהקשה לתושבים וגרם לזעם. הזעם כמובן בדרך כלל היה מתועל בעיקר כלפי המפגינים, אבל הפעם גם כלפי המשטרה, כיוון שפתאום ללא הודעה מוקדמת, שעתיים לפני הסגר, שמו את המחסומים, ובעצם
סגרו את כל, כמו שאמרתי, הכניסות והיציאות. כן, כשבינתיים, כשבינתיים ישראל אנחנו מתבשרים שכביש 4 ליד בני ברק נחסם בעקבות אותה הפגנה של חברי הפלג הירושלמי, וגם יש שם 13 עצורים בהפגנה הזו. נכון, בעצם בערך שנה וחצי, אולי שנתיים, אנחנו לא ראינו את ההפגנות הללו. הפלג הירושלמי הקיצוני יחסית, חלוק על ההנהגה של המיינסטרים החרדי, והתלמידי ישיבה שלו אפילו לא מתייצבים בלשכות הגיוס כדי לקבל את הפטור. ואו שלא נעצר אף בחור בגלל היחס של הממסד, של המדינה, או בגלל שהם החליטו, מה שנקרא, להוריד את הראש. עכשיו שוב, תלמיד ישיבה נעצר בשבוע שעבר, לפני שבוע וחצי, ובעצם מאז הם יוצאים להפגנות. אני אומר, מדגיש, הכעס בדרך כלל היה מופנה כלפי המפגינים, וראינו את זה גם היום בפקקים, אבל כיוון שמשטרת ישראל בחרה לסדר את זה ביחד עם הסגר, ולסגור את זה מראש, את הכניסות והיציאות, בלי להודיע לתושבים, זה גרם לכעס הגדול, שמתחלק כעת בין הכעס על המפגינים לבין כעס על המשטרה. כן, מה אנחנו יודעים על מה שקורה שם כרגע? המשטרה מנסה לפזר את ההפגנה, כי כרגע פקקי ענק בכל גוש דן. נכון, פשוט כשמישהו, כמה מאות אנשים אפילו נעמדים באמצע כביש 4 והוא נחסם, אז מטבע הדברים זה יכול ליצור פקקים בכל אזור המרכז, בכל אזור גוש דן, תל אביב, גבעתיים, רמת גן, פתח תקווה, בני ברק ועוד, וזה מה שקורה. אנחנו יודעים שעכשיו המשטרה מנסה, כמו שציינת, לפנות את המפגינים, בוא נראה כמה זמן זה ייקח, נקווה שזה יקרה מהר. כי אני יודע על הרבה מאוד אנשים שנמצאים בפקקים ופשוט רוצים לשוב לביתם, רצו לחזור עוד לפני הסגר, לא הספיקו, לפחות שיספיקו לעשות זאת עכשיו. כן, אולי גם מילה שלך, ישראל, בנוגע למצב הקורונה במגזר החרדי או בערים החרדיות, מה אנחנו יודעים על מצב התחלואה נכון להיום לפני הסגר? אנחנו יודעים שיש עלייה די משמעותית בנתונים, בתחלואה. להגיד מה הסיבה לכך קצת קשה, האם זה בגלל אירועי חנוכה או בגלל אירועים אחרים, שבאמת אנחנו בשבועות האחרונים פחות גמרו, הייתה אולי איזו אווירה של סוף קורס, אבל מה שאנחנו יודעים זה שלפחות בשלב הזה הערים החרדיות הפכו לאדומות, וכולם מקווים, את יודעת שזה יישמר, יש גם צריך לומר, שלא פחות מהסגר, יש גם את העניין של החיסונים, שכל גדולי הרבנים, החסידים, הליטאים, הספרדים, אמרו להתחסן, והנה אנחנו שומעים פה ברקע, כל הזמן משטרות, באמת הרבנים אמרו להתחסן, ונקווה שהחיסונים הם אלו שיביאו את הפתרון. כן, נקווה באמת. ישראל כהן, כל ברמה, תושב בני ברק, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בעקבות חשיפת ישראל היום, שבע משפחות של קורבנות הקורונה תובעות את בית החולים וולפסון בטענה שיקיריהן הוזנחו וקיבלו טיפול רשלני. ומצטרף אלינו עכשיו עורך הדין דוד מנה שמייצג את משפחות נפטרי הקורונה. שלום וערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לכם. כן, אז זה סיפור שחושף פרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזניק. ליווינו את הסיפור הזה כבר תקופה. איפה עומדת עכשיו התביעה הזו? אולי למי שלא עקב, תסביר לנו על איזה מחדלים מדובר. תראה, אנחנו הגשנו תביעה בשם שבע של משפחות של נפטרים מהקורונה בוולפסון. אגב, היום הצטרפה השמינית, גם משפחה שמינית. יש שורה של טענות לגבי רשלנות של רופאים וצוות סיעודי בוולפסון, אבל מה לנו יותר טוב מאשר עדותם של רופאים עצמם שטוענים במכתבים מפורשים ומצביעים משורה של מחדלים שהיו, החל מהחלפת צינורות באינפוזיה, המשך בהכשרת כוח סיעודי שלקח הרבה ימים להכשיר אותם ואחרי כמה שעות החליפו אותם, וכוח סיעודי לא מספיק. בדרך כלל אנשים חולי קורונה צריכים אחות צמודה לכל אחד, ושם לא היה כוח עזר. והיה לי דוגמה ספציפית שהכנסת אותה בתביעה, זה חולה אחד קשיש שהייתה לו לך, הוא היה
היה אלרגי ללכה, ואמרו במפורש בהוראות לא לתת לו לשכב, אלא כל הזמן לתת לו לשבת, כי יש לו לכה מסוכנת. כן. ולא יישמו את זה, הוא שכב ומת בלילה. מהלכה, הלכה חנקה אותו. וואו, וואו. זה רק אחת הדוגמאות. ובעצם מה שאתה אומר זה שגם הרופאים עצמם אומרים שאין להם את התנאים בעצם לתת לאותם חולים, כשכל הזמן אנחנו שומעים לאורך כל תקופת המגפה הזו, שבתי החולים לא קורסים, שיש די ציוד רפואי, די רופאים וכוח אדם, והנה אנחנו מגלים שכנראה שלא. זה לא נכון, זה לא נכון, ואני מאשים פה את משרד הבריאות. הרגולטור, משרד הבריאות לא נערך כיאות למגפה הזו. גם דוח מבקר המדינה מחודש מרץ 2020 קבע שמשרד הבריאות לא נערך למגפה כלשהי, והנה באה מגפת הקורונה, והחל מחודש פברואר שהתגלו שם צליינים מדרום קוריאה שהם נשאים, לא עשו שום דבר בעניין הזה. כשאני מניחה עורך הדין מנה, אתה מטפל בלא מעט תביעות על רשלנות רפואית, וכאן המצב קשה יותר, כי בעצם לא הייתה למשפחות גישה למחלקת הקורונה, אין לכם כל כך דרך להביא עדויות, להביא ראיות, מה אתם עושים, איך אתם בונים את התביעה הזו? אנחנו קיבלנו עדויות, אבל דווקא אנחנו הגשנו המון תביעות בנושא של הקורונה, הגשנו נגד משען באר שבע בשמם של 14 משפחות, נגד יוקרה יבניאל בשמם של 7 משפחות וכהנה, ועוד משפחות שתבעו בתי אבות הספציפיים. אבל פה זה תביעה נגד בית חולים. אבל מה לנו יותר מהעדות של הרופאים? הרופאים הם מבפנים, הם אמורים ומצביעים על הכישלונות. אלה ההוכחות הטובות ביותר. וצר לי שזה ככה. כן, כמה משפחות הצטרפו... במשרד הבריאות הרגולטור כן. לא נערך. כמה משפחות הצטרפו לצערי. לתביעה הזו? 7 הגשנו והשמינית הצטרפה היום, כנראה שהצטרפו עוד. אבל זה פשוט שערוריה מה שיש פה. כן, מצער לשמוע. עורך הדין דוד מנה, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם, ותודה רבה גם לכתב של כן, רן ישראל רזניק. היום שחשף את הדברים האלה. נכון. רן רזניק חשף את זה וכתב על זה. כן, עושה עבודה לכם. מצוינת. תודה רבה. תודה. בצהל מתחיל מבצע החיסונים נגד הקורונה. מחר יחל פיילוט ראשון ב6 בסיסי צהל ברחבי הארץ. מצטרף אלינו קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל. אחרי חצי שנה שפיקוד העורף, או יותר מכך שפיקוד העורף עובד מול האוכלוסייה האזרחית, צריך גם לדאוג לחיילי צה"ל. ובאמת אחרי הגל הראשון בשבוע שעבר של חיסונים של אזרחים בני 60 פלוס, גם אני התחסנתי, זה יש לומר, ואני מרגיש טוב, ברוך השם, לכו להתחסן. אז כפי שאמרת בצורה נכונה, מחר בבוקר 6,000 חיילים ראשונים יתחילו לקבל את החיסון. בהתחלה שאלתי היום את דובר צה"ל, מה תהיה המידה, לפי איזה קריטריון יפעלו? אז התשובה שלו הייתה, ראשית התחסנו כל בכירי צה"ל, אלופי צה"ל, כלומר פורום המטה הכללי, לאחר מכן חיילים בקצה המבצעי, למשל חיילים שיוצאים עכשיו לצוללת וילכו לתוך מצולות הים ויפליגו למצולות הים במשך כחודש ימים, הם כמובן גם התחסנו. לאחר מכן כל מיני חיילים שיש להם סיבות רפואיות אשר ועדה רפואית קבעה שהם זקוקים למנות הראשונות, זה יקרה עד סוף השבוע ב6 בסיסים. לאגף המודיעין תהיה נקודה אחת לחיל האוויר, נקודה שנייה לחיל הים כפי שאמרתי, וכך הלאה. בשבוע הבא, או מהשבוע הבא למעשה, התחסנו עוד 50,000 חיילים, וזה רק מנה ראשונה, כי הכוונה להגדיל ולהגדיל ולהגדיל את כמות המתחסנים בצבא, זה ייקח פרק זמן של כמה חודשים, תלוי כמובן בקצב המשלוחים. אני יודע שביומיים הקרובים או בשלושת הימים הקרובים תגיע לכאן רכבת אווירית של מנות חיסון, אבל צריך להבין, כאשר מוצאים מגש כזה מהקירור, הצופים שלנו לא מבינים את זה, החובשת, האחות, תלוי באיזה מקום, צריכה להוציא מגע של 1,000 מנות. כן. ברגע שיש בסיס שיש בו 1,000 חיילים, כמו בסיסים הגדולים, אז הם מכסים את כולם. ברגע שזה מעט מדי, אז אי אפשר לזרוק סתם לפח, אז מקפצים כל מיני חיילים לנקודה כזאת ואחרת. כן, לוגיסטית זה הולך להיות מעניין. קובי פינקלר, תודה רבה לך. בהחלט, התפקיד לוגיסטי בכלל ממעלה ראשונה. ראש אגף הלוגיסטיקה הוא זה שמטפל בכך. ממש נערכו לזה כמו מבצע צבאי לכל דבר.
תודה רבה, קובי. תודה. מצטרפת אלינו עכשיו דוקטור אסתי סייג, סמנכ"ל מערכות מידע ותפעול, מובילת מיזם החיסונים באיכילוב. שלום, ערב טוב. שלום, שלום. אז היום אנחנו מתבשרים שישראל הגיעה למקום הראשון והמכובד בעולם בקצב החיסונים ל-100 איש, נתון מדהים לכל הדעות. בהחלט, רואים את הסיבות לכך בשטח, עם התלהבות אדירה, הסחפות של העם לקריאה שלנו, של בתי חולים מחסנים, וגם לקופות. אנשים עברו לשלב של רצון להיות בריאים יותר, אני רואה הרבה פחות התנגדויות, ובהחלט בהתאם לכך פתחנו את שערנו כבית חולים מחסן. אנחנו חיסנו עד לרגע זה כמה אלפי אנשים, פתחנו אפשרות להגיע לאיכילוב לכל אדם מעל גיל 60, בהתאם להתוויות של משרד הבריאות, בלי קשר למקום מגוריו או לקופה שלו, וכולם צריכים רק לקבוע תור בצורה קלה דרך אתר האינטרנט. אנשים הצביעו ברגליים, הגיעו לפה היום בהמוניהם, סיימנו רק עכשיו כמה אלפים לחסן. כשהתחיל המבצע הזה נשמעה לא מעט ביקורת על העובדה שאנשים צריכים לחכות שבועות, חודשים לקבל תור. אפשר להניח שזה היה מן התחלה כזאת מקרטעת, ועכשיו המצב הסתדר? עכשיו אנשים מקבלים תור מהיום לשבוע הבא, לעוד כמה ימים? התורים הארוכים היו בקופות, בחלק מהקופות. התורים האלה אמורים להתקצר מכיוון שכל קופה הכפילה, לפעמים שילשה, את כמות העמדות שלה. זאת תהיה הסיבה הראשונה לירידת קיצור התורים במדינה. אבל מבצעים כמו שאנחנו עושים, וכל בתי החולים יכולים לעשות בעקבותינו, ויש כאלה שכבר בתהליך הזה, מבצעים כאלה מקצרים עוד הרבה יותר את התור. אנחנו יכולים לעשות כמה אלפים ביום, ואנחנו בכלל גם מתכננים להרחיב את הפעילות לאור הביקוש, לצאת מאיכילוב למתחם בחוץ, יחד עם עיריית תל אביב, ולהגיע גם לעשרות אלפי מחוסנים בשבוע. מדהים, זה מדהים. זה אפשרי, ויש לזה ביקוש גדול. כשהיום אנחנו שומעים את מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, מנחה את בתי החולים להיערך להפסקת פעילות אלקטיבית, כלומר ניתוחים שאינם דחופים, פעילויות של מרפאות חוץ וכדומה, לאור העלייה בתחלואה בקורונה. גם בית החולים איכילוב עובר לעבוד במתכונת חירום? תראי, אנחנו כרגע יכולים לעשות את הפעילות החיסונית במקביל לפעילות הקודמת, ואנחנו מתאימים את עצמנו גם לפי ההנחיות, אבל גם לפי הצרכים הרפואיים. ישנם ניתוחים חשובים שלא ניתן לדחות אותם, ישנה פעילות אלקטיבית מסוימת שחייבת להמשיך, אבל אנחנו מנסים לעשות את כל הפעילויות השוטפות, כן. במקביל לעומסים הרגילים שקיימים. מתי אגב יתחילו לחסן את הציבור שאינו מוגדר אוכלוסייה בסיכון, כלומר אנשים צעירים, מתי זה כבר יחל לקרות? זו החלטה של משרד הבריאות, וזה בהתאם לקצב הגעת החיסונים מפייזר, ברכבת האווירית שקורית כל הזמן. ברגע שיהיה ביטחון שיש לנו מספיק מנות, כבר ישחררו, לדעתי זה יקרה בימים הקרובים. כן, יש אור בקצה המנהרה, דוקטור אסתי סייג, תודה רבה לך, תודה. כן, אני רוצה לקרוא לכולם, בואו להתחסן, זה חשוב. חשוב, בשביל שנוכל לחזור אל השגרה, תודה רבה, תודה. עכשיו אנחנו עוברים לאירופה, שם נאבקים בנגיף הקורונה, מיליוני מנות חיסון הגיעו למדינות האיחוד האירופי לקראת תחילת מבצע חיסון האוכלוסייה נגד הקורונה ברוב מדינות האיחוד שהחל היום. אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. תן לנו תמונת מצב של מבצע החיסונים שם אצלכם. אירופה, כמו אירופה, הכל כאן מבוצע הייתי אומר בברדק אחד גדול. למעשה יש ביקורת מאוד מאוד קשה גם כלפי האיחוד האירופי וגם כלפי הממשלות השונות. הטענה המרכזית היא שהחיסונים מגיעים מאוחר מדי, מעט מדי. המספרים של החיסונים שחולקו בקרב 27 מדינות האיחוד האירופי, הכוונה הייתה להתחיל באותו יום את החיסון. היו כמה מדינות שהתחילו כבר אתמול, יש כמה מדינות שהכל מתעכב עד ינואר, אבל בכל מקרה הכמויות שהגיעו הן מאוד מאוד דלות ורחוקות מלהספיק למספרים המאוד גבוהים של הנדבקים בקורונה שלא פחתו בימי החגים כאן, חגי סוף השנה, למרות הסגרים השונים. מצד שני, עוד פעם די אופייני לאירופה,
יש מספר לא מועט של אירופאים שבכלל לא מוכנים לשמוע על חיסון. בצרפת לדוגמה, קרוב ל-60% מהאוכלוסייה לא רוצים להתחסן. וואו. אנחנו מדברים על נתונים דומים, גם בפולין, גם בספרד, גם בגרמניה יש התנגדות די רצינית לכל הדבר הזה, כך שהביקורת מגיעה מכל הכיוונים, ובינתיים המספרים ממשיכים להיות הנתונים, נתוני ההידבקות, נתוני התמותה, ממשיכים להיות מאוד גבוהים. וואו, מעניין, באמת מעניין מה שאתה אומר, ואני חושבת שיש משהו אולי מרגש במיוחד לראות את הצוותים הרפואיים באיטליה מתחסנים ראשונים אחרי המכה הקשה שחטפה המדינה שם. כן, ללא ספק, יש כאן ניסיון, קודם כל תראי, אין מדיניות אחידה למי נותנים תחילה את החיסונים, כל מדינה מחליטה בפני עצמה, יש מדינה שבה התחילו לחסן את הרופאים ואת האחיות, יש מדינות שבהן התחילו לחסן את האוכלוסייה המבוגרת יותר, כמו כאן בגרמניה, ויש יש מדינות שבהן התחילו לחסן את האחמים, כל מיני פוליטיקאים, ראשי ממשלה ונשיאים, שרים למיניהם, זה בעיקר במדינות שבהן הנטייה של האוכלוסייה היא לא להסכים להתחסן, וצריך לשכנע את האוכלוסייה פשוט להגיע למרכזים הרבים שנפתחו ברחבי היבשת כדי להעניק את החיסון. כן, כשכאן בישראל אנחנו באמת נכנסים היום לסגר שלישי, אנחנו יודעים שבשבוע שעבר היה סגר בהולנד וגם בלונדון, מה קורה באירופה כרגע מבחינת סגרים? סגרים די נרחבים, גם אנחנו כאן בגרמניה נמצאים במצב של סגר די קפדני, ומתחילים גם לדבר על אפשרויות של סגר שלישי עם תקופת החגים. אני מזכיר לך, לפני ימים אחדים היה כאן חג המולד, אנחנו כולנו מצפים לראות מה יקרה כאן בסילבסטר. יש כבר דיווחים על מסיבות קורונה בערים שונות ברחבי אירופה, בווינה, בפריז, במקומות אחרים. זאת אומרת שאנשים לא כל כך מקפידים, והחשש המאוד גדול זה שתהיה התפוצצות נוספת של הנתונים אחרי החגים, ובעקבות זה סבב של סגר שלישי. כשבינתיים גם המוטציה החדשה של הקורונה מתפשטת לעוד ועוד מדינות, ממשלת ספרד מאשרת היום שארבעה מקרים ראשונים של המוטציה התגלו שם במדריד. ספרד, צרפת, גרמניה, המוטציה הזאת כבר נמצאת במקומות אחרים ביבשת, והחברה הגרמנית שיחד עם פייזר פיתחה את החיסון שמחולק כרגע באירופה וגם בארץ, מרגיעה ואומרת שהחיסון אמור להיות יעיל גם נגד המוטציה החדשה הזאת. אגב, אנחנו שומעים על מוטציות חדשות שמתגלות במדינות אחרות, בניגריה מצאו מוטציה חדשה, הסיפור הזה רחוק מלהסתיים. כן, אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה, תודה רבה לך, תודה. ערב טוב. אמש עימותים קשים בין מפגינים לשוטרים בהפגנה מול המטה הארצי בירושלים במחאה על מותו של אהוביה סנדק. שלום לכתבנו, מוטי קסטל שהיה שם אתמול. שלום ליטל. מה ראית שם אתמול? תראי, אני מלווה את חבריו של אהוביה, זיכרונו לברכה, כבר מאז יום שני בשבוע שעבר. כל יום האלימות שם הולכת ומסלימה, המוחים חוסמים את הכביש, אבל בשונה מדברים שאנחנו רואים במחאות אחרות שהמשטרה יודעת להכיל, פה המשטרה נוקטת בכוח רב ובאלימות. יש סרטון שצילם חבר שלי, דוד פרל מוטר, רואים שם כן, השוטר. כן, אנחנו רואים אותו עכשיו על המסך. חובט באגרופים בנער, עד כמה שאני יודע, הנער הזה כרגע מיוצג על ידי עורך הדין איתמר בן גביר, והם מתכוונים לתבוע את השוטרים שיקו אותו. כשמהצד השני, חייבים לומר, התפרסמו גם תמונות בטוויטר של שוטרים שקיבלו, חטפו סלעים לראש, שוטרים שמדממים, כלומר, גם מהצד השני נרשמה נכון, אלימות. נכון, הייתה אלימות, נכון, זרקו שם אבנים. תראי, מההתרשמות שלי, בדרך כלל, בהפגנות שהייתי בשבוע שעבר, הזריקות אבנים האלה לא מלוות את כל הערב. אני יכול לספר לך, ליטל, שבשבוע שעבר אני אישית קיבלתי אבן לראש, ממש מזל שיצאתי מזה בשלום, אבל אתמול הגעתי, אני חייב לציין, בשעה קצת יותר מאוחרת, אז אני לא יכול לאשר או להכחיש אם היה זריקת אבנים לאורך כל הערב, אבל ממה שאני ראיתי בהפגנות עד כה, זה מצטייר אמנם כששומעים על זריקות אבנים וכדומה, שכמובן אני מגנה את זה, חלילה לא אומר, לא חייבים לגנות את זה בכל פעם, אבל אני אומר, זה לא היה חזות הכל. רוב האנשים נכנסו לכביש וחסמו אותו, שגם זה דבר שכולנו סובלים ממנו, כן. אבל אני אומר, שונה ממחאות שונות, הביקורת הציבורית על אכיפה בררנית, כן.
בוא נאמר שדי קל לזהות את זה. כן, כשאפשר קצת להקביל את זה להפגנות, להפגנות השחורים בארצות הברית, שהם מבקשים צדק, שהצדק יעשה, שאולי יתבצע כאן איזשהו הרג שלא לצורך, ומבקשים לבצע חקירה כמו שצריך. נכון, תראי, אני יכול לומר לך עוד משהו. אתמול באותה שעה, לא רחוק משם, בבלפור, מפגיני השמאל התפרו, הדליקו מדורות, חסמו את שביל הגישה למעון ראש הממשלה, הם הקדימו את בועם, מה שהם עושים מדי שבוע בשעה יחסית מוחלטת, והמשטרה מגדרת שם, הם הקדימו, חסמו את הכביש, התפרו, ושם לא ראינו לא מכתזיות, ולא, המשטרה נהגה בהם בסלחנות וביד רכה. מה שקורה זה שהמשטרה יודעת להכיל אירועים כאלה ואחרים. Mm-hmm. המשטרה טוענת להגנתה שהיה, כמו שראינו, 11 שוטרים פצועים, שוטר נפצע מבן בראש ולא מדובר באכיפה בררנית, אבל אני חושב ש... כן, אפשר, כן. אפשר לראות את התמונות. בוא נאמר שהפגנה נגד אלימות משטרתית, שאנחנו רואים תמונות כאלה כן. קשות, זה דבר ש... כן, כשהנקודה החשובה באמת היא שבאמת תתבצע חקירה בעניין, בעניין מותו של אהוביה, זכרונו לברכה. מוטי קסטל, אתה תמשיך לעדכן אותנו הערב המפגינים נמצאים בגשר המיתרים בהפגנה המרכזית, ומתכוונים להמשיך את המחאות בכל רחבי הארץ. מוטי, תודה. תודה רבה. ובאותו עניין מצטרף אלינו עכשיו הרב דוד סתיו, יושב ראש ארגון רבני צוהר. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך ולצופים. אז אתם הגשתם היום מכתב ובו דרישה לפתוח חקירה סביב אירוע המוות של אהוביה, זיכרונו לברכה. כן, אני חושב שבמדינה דמוקרטית אי אפשר לקבל את זה שנער יוצא עם חבריו במכונית וכתוצאה מאיזושהי התנגשות כזו או אחרת עם גורמי חוק, נער מת באותו מפגש עם אנשי המשטרה. אני חושב שזו דרישה לגיטימית שכל אדם שוחר צדק, כל אדם שרוצה חברה בריאה, פתוחה, לא רוצה שחקירה כזאת תטויח, ואם מישהו צריך לבוא על עונשו, על יד קלה מדי, על ההגה שלו, על ההדק שלו, הוא צריך לבוא על עונשו. אני חושב שזו דרישה לגיטימית, וצריכה לבוא מכל אדם, מימין ומשמאל, דתי וחילוני וחרדי. לא יכול להיות שבחברה דמוקרטית, ילדים יבואו להפגנה או בכלל יסתובבו וכתוצאה מחשד שהם עשו משהו לא ראוי, אחד מהם יסיים את חייו. כן, קיבלתם איזושהי תגובה למכתב הזה ששלחתם? אני לא קיבלתי תגובה, אבל אני יודע שהמכתב הזה של הרבנים עורר עדים רבים בתקשורת הכללית, ואני חושב שבצדק, אני חושב ש... מדינה שלמה הזדעזעה מהעובדה שנער צעיר לא חוזר הביתה בנסיבות כל כך טרגיות. כן, בהחלט מטריד וראוי שיחקר הרב דוד סתיו. תודה רבה לך. תודה. שלום. השנה נרצחו 21 נשים בישראל, רק 7 כתבי אישום הוגשו בעקבותם. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום וערב טוב לשלווה וייל, חוקרת בחירה בבית הספר לחינוך באוניברסיטה העברית, וגם יוזמת התצפית הישראלית על רצח נשים. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך. ערב טוב. ספרי לנו על המחקר הזה שביצעת. טוב, לאורך שנים אני מבצעת מחקר רצח נשים, גם בעולם וגם בישראל, אבל ביום מיגור האלימות נגד נשים בנובמבר השנה, אני הקמתי את התצפית הראשונה על רצח נשים בישראל. מה זה אומר התצפית? עכשיו, הקמתי תצפיות כאלה במדינות שונות, נשיאת מלטה הזמינה אותי להקים שם, בגוזיה, בגיאורגיה, במקדוניה, ויש הוראה של האום שכל מדינה צריכה תצפית כדי לנטר את התופעה ולהעביר חומר כמותי ואיכותני בנושא רצח נשים. אז הגיע הזמן שיהיה גם בישראל. ואת מגלה מה? אני עשיתי סיכום של השנה, וזה הדוח הראשון של התצפית החדשה, ואני מגלה שמתוך 25 מקרי רצח של נשים, אפשר להגדיר 21 כמה שנקרא femicide. זאת אומרת שלא עלינו, נשים נרצחו בגלל האג'נדה שלהם, בגלל שהן נשים. וואו. מתוכן, גם כן לצערי, כי זה נושא כאוב, 57% מכל מקרי הרצח השנה, זה לא היה כך בעבר, הם בקרב ערביות ישראל.
כשאת זה אנחנו יודעים. אנחנו יודעים שיש רצח מוגבר על כבוד המשפחה, רצח על ידי בני זוג יותר במגזר הערבי. בשנים קודמות... יותר באוכלוסיות מוחלשות באופן כללי. לא, השיעור עלה באופן משמעותי. כשאני התחלתי לחקור את הנושא ב-2008, אז שליש מכל המקרים היו בקרב יוצאות אתיופיה. היום, או בשנה שחלפה, רק מקרה אחד של יוצאת אתיופיה, ועלייה חדה במגזר הערבי. ואיך את מסבירה את העובדה שמוגשים רק 7 כתבי אישום מתוך 21 מקרי רצח? טוב, באופן פרגמטי אפשר להגיד שלא היה זמן, מכיוון שזה לוקח זמן לכנס בתי משפט וכן הלאה. אז בואו ניתן להם את הסיבה הזאת, אבל בכל מקרה היה זמן, אם היה מקרה בינואר שעבר, אז היה זמן להגיש כתב אישום. אז לי אישית אין הסבר. היינו אגב בתקופה האחרונה לא מעט שופטים, שהם פשוט שופטים מקלים, משחררים בעלים מכים שצריכים לאסור אותם, שמובילים אחר כך למקרה רצח. בדיוק, בדיוק, בדיוק. וזה חמור בעיניי. איך אפשר לטפל בזה? כלומר, אני מניחה שאת עושה את המחקר הזה במטרה שהרשויות יבחנו, יקראו, ישפרו את הדרכים שלהם. איך אפשר לטפל בזה? נכון, אנחנו רוצים למנוע את רצח אנשים, אחרת לא הייתי עוסקת בנושא הזה. ואפשר בקלות למנוע הרבה מקרים של רציחות. לא כולם, אבל הרבה. גם כן אפשר לנבא רציחות. בחודש מרץ השנה אני כתבתי טור בעיתון הארץ, ואני אמרתי שאני יכולה לנבא את הרצח הבא של אדם שמשוחרר מכלא, שמשחררים אותו מכלא, לא עובר טיפול, חוזר הביתה. האישה חוזרת ממקלט נשים, כי בקורונה חלק מהמקלטים נסגרו. ובדיוק מה שאני כתבתי, תוך 5 ימים, גם כן, לא עלינו, קרה. כן, אז אפשר למנוע רציחות בקלות. פשוט לא כולם, אבל יש כמובן הפתעות רעות. כן, חייבים כל הזמן להטריע ולפקוח את העיניים לאנשים. אבל אפשר בהחלט למנוע. שלו וייל, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. תודה. אני מקווה שהמצב ישתפר ב-2021. אמן, אמן ואמן. תודה רבה. אנחנו לעניין הבא, חברי ועדת החינוך בוועדת החוקה של הכנסת הפכו היום את החלטת הממשלה וקבעו שכ-700,000 תלמידי כיתות ה' עד י' ילמדו בזמן הסגר בבתי הספר ולא מרחוק בבתיהם. שלום לליעד אלוני, ממלא מקום ראש עיריית רמת גן. שלום, ערב טוב. החלטה נכונה לדעתך לאפשר לתלמידים ללמוד כרגיל? בהחלט. כן, מה עם החשש? עם החשש של ההדבקות, עם החשש של ה... אתה יודע, ראינו מה היה כאן רק אחרי הסגר השני, את ההדבקות המטורפות בבתי הספר. מאות של בתי ספר שנסגרו, עשרות. אני יודע מה קרה אצלנו ברמת גן. כשבדקנו את אחוז ההדבקות, מוסדות החינוך לא היו הגורם הכי משפיע בעניין הזה. אני חושב שהנזקים, ואנחנו כל הזמן מנהלים סיכונים, הנזקים של תלמידים שיושבים בבית, והורים שלא יכולים לחזור לשוק העבודה, הם נזקים משמעותיים בדווח הקצר ובדווח הארוך. לכן אני חושב שהאיזון הזה ששמרו עליו כרגע של תלמידים, כיתות א' עד ד' וגני ילדים, הגיל הרך, שחוזרו, נשארים בבתי הספר ומוסדות הלימוד, זו החלטה נכונה. כן, כשאצלכם ברמת גן כל צוותי ההוראה יחוסנו נגד נגיף הקורונה בשבוע הבא, נכון? אני רוצה מאוד להודות להנהלת בית החולים שיבא, פנינו אליהם והם נאותו לשתף איתנו פעולה בעניין הזה. כשאנחנו מדברים על כל צוותי החינוך, זה כל המורים וכל הגננות והסייעות וכל המדריכות בצהרונים והסייעות בצהרונים. ואחרי שפרסמנו את זה קיבלתי עשרות הודעות מגננות ומדריכות וסייעות בגנים פרטיים, גילאי לידה עד 3, שביקשו גם הם להתחסן. פניתי לשיבא וישר שמעתי כן, קבענו שנסיים קודם כל עם החיסון של מוסדות החינוך העירוניים, זו החובה הראשונה שלנו, ולאחר מכן נחסן גם את גננות וסייעות הגנים הפרטיים, וכמובן רק מי שרוצה, אנחנו לא כופים, היה כבר מי ששאל אם אנחנו כופים, אז אנחנו לא כופים, אבל אנחנו בהחלט מעודדים.
כן, מעניין אותי גם לשאול אותך לגבי ההתבטאות של מזכ"לית הסתדרות המורים, יפה בן דוד, שדרשה בוועדת החינוך לחסן מיד את המורים, והיא מכריזה על סכסוך עבודה, מה שעלול להוביל להשבתה כבר מה-12 בינואר, השבתה של מערכת החינוך. אני יכול לעזור ליפה בן דוד, אנחנו התחלנו את הסקר שלנו בעקבות היוזמה לחסן את צוותי ההוראה ברמת גן, לא כולם רוצים להתחסן. אז זה קודם כל, אני מציע לה לבצע קודם כל איזושהי בדיקה דרך מנהלי המחוזות או המרחבים, מי שזה לא יהיה בהסתדרות המורים, היא תראה שלא כולם רוצים להתחסן, ולכן לבוא ולצאת בהכרזה של השבתה, שגם ככה בשנה האחרונה בקושי מתקיימים לימודים, זה לא יהיה נכון. אנחנו בעצם ברמת גן בכל אופן דואגים לזה, ואנחנו גם מתכוונים להמשיך בשגרת לימודים. אצלנו ראש העיר שלח מכתב ביום חמישי, עוד לפני שהממשלה חזרה בה, והודיע שהלימודים ברמת גן, ככל הממשלה לא תחזור בה, יימשכו כרגיל. אנחנו רואים, אנחנו מסתכלים בניגוד לגברניטים בירושלים, אנחנו מסתכלים לציבור בלבן של העיניים, אנחנו פוגשים אותם יום-יום, כן. ברחובות, בגנים הציבוריים. אני אומר לך, ליטל, הנזקים כאן הם נזקים שישארו לאורך שנים, ולכן מבחינתנו אנחנו נעשה הכל כדי ששגרת הלימודים תימשך בסדרה. כן, ונקווה שהחיסונים האלו יגיעו לכלל הציבור בהקדם. ליד אילני, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ערב טוב. היום מציינים את יום הולדתו ה-27 של החייל החטוף אורון שאול, זיכרונו לברכה, ונמצא איתנו עכשיו אחיו, אבירם שאול. שלום, ערב טוב. היי, שלום, מה שלומך? אני בסדר גמור, מה שלומכם ביום טעון כל כך? מן הסתם, זה ימים לא פשוטים, במיוחד היום הזה. זה יום שיש בו המון אמוציות, גם רגשות מעורבים. בסוף זה יום הולדת, ויום הולדת זה דבר שמח. והיינו רוצים לחגוג את היום הזה עם יותר שמחה, ולא האמנו שנגיע ליום הולדת 27 של אורון כשהוא איננו. כשבאמת חשוב לכם היום להעלות את המודעות, דווקא היום בתאריך יום ההולדת שלו, להעלות את המודעות להחזרת המסע ומתן, להחזרת החטופים והנעדרים שם מרצועת עזה. כן, ברור, ביום הזה בפרט, אבל בכל יום, מ-20 ליולי 2014 ועד היום, אנחנו עובדים מאוד קשה, ואנחנו עושים באמת הכל כדי קודם כל בסוף להשיג את המטרה שאורון ושאר השבועים והנדרים יחזרו ארצה, וגם להזכיר לכולם שבסופו של דבר יש פה חייל שיצא להילחם ולהגן על מדינת ישראל, בשביל שיהיה שקט בדרום, ובשביל שאנחנו וכל אזרח במדינת ישראל, מוותיק, מצעיר ועד ותיק, יוכל להתהלך פה ולנהל את השגרת חיים שלו כמו שצריך. ועם הזמן אנחנו מרגישים שיש פה איזשהו שכחה, שוכחים מאחור. אני כבר לא מדבר על זה שהממשלה שוכחת את אורון ואת הדר ואת שאר הנעדרים. אז זה הזמן גם, כמו שאת אומרת, להזכיר לכולם שאורון והדר והוורה ואישם עוד נמצאים עמוק בעזה. כן. וצריכים להחזיר אותם. כשאני באמת רוצה לשאול אותך, אבירם, כי לפני כשבועיים הגיעו פרסומים בעצם מהתקשורת הערבית שמדווחת שמתקיים איזשהו מסע ומתן בין ממשלת ישראל לגורמים ברצועת עזה בניסיון להגיע לאיזושהי עסקה. אתם קיבלתם פרטים על המסע ומתן הזה? כן, אנחנו קיבלנו את הפרטים. הפרטים הם לא יותר מדי מסירים יותר ממה שאתם שמעתם בתקשורת ושאתם יודעים. זה לא סוד שבאמת יש עכשיו חלון הזדמנויות מאוד מאוד מיוחד שצריך לנצל אותו. וזה חלון הזדמנויות שכנראה שלא יגיע בהמשך, והעובדה שהקורונה יצרה פה בלגן גם אצלנו, גם בעולם כולו, בפרט בעזה, צריך לנצל אותו.
אם זה אומר שחיסונים יגיעו לעזה מישראל, אז זה צריך להיות ברור לכולם שבלי אורון ובלי אדר ובלי אברה וישם זה לא יכול לקרות. אז זה מנוף שצריך לנצל אותו וצריך ללחוץ אותו, ואני צריך להיות ברור פה וצריך להיות פה מאוד חד. ולהגיד שבמחוות אזרחיות שמדינת ישראל עושה, והיא גם עושה את זה כבדרך כלל, כי זה בעצם גם זה בעצם הרצון שלה והשאיפה שלה והמטרה שלה לעשות את זה בלי קשר. אז גם כשהיא עושה את זה, אז צריך לדרוש את החזרת החיילים, אבל חשוב מאוד להגיד שזה לא רק זה. בסופו של דבר זה יהיה כמובן כן. בדרך של עסקת, עסקת שבועים. כן. אני רוצה באמת לסיום, אני רוצה באמת אבירם לסיום לשאול אותך איך אתם מציינים את, את היום הטעון הזה שם בבית. אז כמו שהתחלתי ואמרתי גם, הקורונה פגע בנו גם בהיבט הזה. אנחנו כנראה לא נוכל לציין אותו כמו שרצינו לציין אותו, וכמו שאנחנו עושים את זה בדרך כלל כמו בכל שנה. במובן שתכננו לא לציין אותו כי רצינו שאורון יהיה פה, אבל נקלענו לתאריך הזה, ל-27 לדצמבר עוד הפעם, ולצערנו בגלל הקורונה אנחנו לא מצליחים לנצל את זה ולעשות איזשהו אירוע כדי להזכיר לכולם את אורון. אנחנו משתדלים לעשות את זה בפלטפורמות האפשריות, אם זה באינטרנט, אם זה בדרך הזום, כן. מגיעים ומרצים ועושים כל מה שאפשר בשביל להזכיר לכולם שאורון והדר עדיין לא חזרו וצריכים לחזור. כן, ונקווה שישובו כולם במהרה. אבירם שאול, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. תודה רבה לך, להתראות, ביי ביי. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחרי הסוכנות החלל הישראלית מזמינה אתכם לשלוח חפץ לירח, נהיה גם עם תחזית מזג האוויר, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, סוכנות החלל הישראלית, יחד עם משרד המדע והטכנולוגיה, מזמינה את הציבור הרחב להציע חפץ שמדינת ישראל תשלח לירח במסגרת תוכנית ארטמיס, שבה נאסא תשגר חללית למסלול מסביב לירח. ומצטרפת אלינו בר חיון מסוכנות החלל הישראלית במשרד המדע והטכנולוגיה. שלום, ערב טוב. מצטרף, אלן, מה אין? מצטרף, נכון, מצטרף, אני מתנצלת. אז ספר לנו בר איזה חפץ אתם מבקשים מהציבור להציע. זאת בעצם הזדמנות חד פעמית. התוכנית ארטמיס היא בעצם העידן הבא, העידן החדש של תוכניות מאוישות לירח והלאה משם למאדים. והתוכנית הזאת עם ארטמיס 1, שתהיה בעצם חללית אוריון ללא אסטרונאוטים, ישראל שותפה בה. אנחנו נטיס לשם בעצם חליפת אסטרונאוט שאמורה להגן על האסטרונאוטים מפני קרינה. וכהיותנו שותפים בתוכנית הזאת, נאסא הזמינה אותנו וגם את שאר המדינות ששותפות בתוכנית הזאת, לשלוח חפצים סמליים שיטוסו לירח וגם יחזרו אלינו חזרה. אז אנחנו מזמינים את הציבור הרחב באמת להציע, כבר קיבלנו הצעות מגניבות. מה למשל? תן לנו דוגמאות. זוג הורים הציעו לשלוח פאץ' משימה של בראשית אחת, של חללית בראשית אחת, זוכרים? שהבת שלהם, בת הארבע, עשתה, אז הם הציעו לשלוח את הפאץ' הזה לירח, וכשזה יחזור, אז יהיה אפשר לשלוח את זה עם בראשית שתיים, נגיד. כן. למרות שאני לא בטוחה שזה יביא לנו כל כך הרבה מזל להיזכר בבראשית אחת. אולי עכשיו זה, אולי עכשיו זה ההזדמנות. אם ארטמיס באמת תגיע לירח ותחזור, אז זה יהיה ככה קמיה שיביא את בראשית 2. כן. מה עוד? הייתה הצעה ממש מקסימה לשלוח זרעים של עצים שיגיעו לירח, יחזרו, ואז נוכל לשתול אותם ברחבי הארץ, או אפילו אולי לעשות מין חורשה כזאת, נקרא לה חורשת החלל, חורשת הירח. מעניין. אני מניחה שהציעו גם לשלוח בטח איזשהו ננו תנך כזה קטן לשם.
מה לשלוח? לשלוח תנ"ך קטן, תנ"ך אלקטרוני, נגיד. תנ"ך, כמובן, קלף מזוזה עם ברכת הלבנה, במקום הברכות שיש שם, אז שתהיה שם ברכת הלבנה. כן, לשלוח שעון חול. היה מישהו שהציע לשלוח אבנים מכדור הארץ לירח, אנחנו תמיד מביאים אבנים מהירח לכאן, אז למה לא שלירח יהיה גם אבנים של כדור הארץ? זה גם הייתה אחת ההצעות. מקסים, מקסים, וגם האמת היא שגם שעון חול מעניין לראות מה קורה לו שם בתוך החללית. נכון, נכון, שעון חול. וכמובן יש את המתבדחים שמציעים לשלוח את חמותם לירח, אבל זה תמיד... מקוריים, מקוריים. אז בוא ספר לנו, בר, מה לוח הזמנים, מתי החללית הזו אמורה לצאת, מאיפה בדיוק, איך זה אמור לקרות? החללית הזאת אמורה להיות משוגרת מקייפ קנברל שבפלורידה בנובמבר 2021. שוב, זאת חללית, המשימה הראשונה של ארטמיס 1 היא משימה בלתי מאוישת, והיא תחיל בעצם, היא בעצם אמורה לאפשר לנאסה לבדוק את כל המערכות, כולל המערכת הזאת של חברת סטמרד הישראלית, שהיא בעצם חליפת חלל שאמורה להגן על האסטרונאוטים בסופו של דבר מקרינה, כי כשיוצאים רחוק מדי מכדור הארץ, אז הקרינה הקוסמית היא חזקה מדי. וחברת סטמרד פיתחה בתמיכת סוכנות החלל הישראלית חליפה מאוד מאוד מיוחדת שאמורה להגן על האסטרונאוטים במסעות רחוקים לירח והלאה משם אחר כך למאדים, כן. בתקווה שנגיע. כשאנחנו באמת יודעים שיש אסטרונאוט ישראלי שמתכנן להצטרף לאחת הגיחות, נכון? כן, אבל לא למשימה הזאת. לא למשימה הראשונה, למשימה השנייה. כן, למשימה, לא לירח, אבל לתחנת החלל הבינלאומית, כן. כשמתי הוא מתחיל את ההכשרה שלו, את האימונים, איך זה עובד? איתן סטיבה הוא בעצם האסטרונאוט הישראלי השני, אחרי אילן רמון, הוא אמור להישלח לאימונים בנאסה במהלך 2021, ואני לא יודע עדיין אם יש תאריך כבר שיגור, אבל זה אמור לקרות במהלך 2021, השיגור שלו לתחנת החלל הבינלאומית. כן, טוב, אנחנו נחזיק אצבעות, ואתה יודע, מקווה שתמצאו את החפץ המתאים לשלוח לשם. כן, בהחלט, תודה. תודה רבה לך, בר חיון, תודה. הערב בעשר וחצי עדן הראל מארחת את אסיף אל קיים, בואו נראה קטע מתוך התוכנית. ערב טוב, הערב אסיף אל קיים, הסופר ויוצא אח הגדול בשיחה אישית ומרתקת על החיים הלא פשוטים שהוא חווה, על הפרידה ממעיין וגם על הספר השלישי שיצא. הנה קטע קטן מהרעיון שישודר הערב בעשר וחצי. באחד מהמקומות האלה שהגעתי אליהם, בא אליי כתב, והשאלה שהוא מצא נכון לשאול אותי ביום הולדת שלי, ביום הולדת גם שאלו אותי ילדה עיוורת שבאנו לשמח, זה מה אתה חושב על הבן זוג החדש של מעיין? וזה כל כך עצבן אותי, כי זה, כאילו, הוא הרס לי את כל החוויה של היום. כאילו, ברור שזה לא עובר לידי של האישה שכל כך אהבתי, יש בן זוג חדש. בסדר, זה ברור, אני לא מתכחש לזה ואני לא נסה להיות גיבור. חמוד. כן, זה כאב לי, עברתי איזה יומיים לא קלים עם עצמי, וגם כעסתי על עצמי שאני עובר יומיים לא קלים, כי למה? הרי אתה לא רוצה לחזור לשם, אתה בחרת לקום וללכת, מה עכשיו פתאום כואב לך? זאת אומרת, זה רגע שהוא רגע לא יפה. הרגע שזה הוא רגע שאני בז לו. ובאסתי גם לעצמי באותו רגע על הרגע שזה, וכשהוא בבת שאל את השאלה הזו, אז זה גרם גם לי להיכנס למקום הזה של, אני כל כך גאה בעצמי על היום הזה, ופתאום אתה מחזיר אותי לרגע שנורא הזה. כעסתי עליו, אמרתי לו שאני כועס עליו, וכל האייטמים שהיו עליי באותו יום, והיו, אני חושב, איזה 40 אייטמים בגופי תקשורת שונים, היו על אסיף התעצבנן כתב. וזה היום כזה נהדר, עם מסר כזה חיובי, וזה יסתכם לזה. כן, זה הלילה בעשר וחצי. לפני סיום אנחנו עם תחזית מזג האוויר. הלילה יהיה מעונן חלקית ברוב אזורי הארץ. יוסיפו לנשב רוחות מזרחיות ערות. מחר יישאר דומה, מעונן חלקית עד מעונן ללא שינוי ניכר בטמפרטורות. זהו, אנחנו סיימנו. מיד אחרינו מבזק החדשות ובשבע. שמעון ריקלין מחכה לכם ברחבת הבימה. המשך צפייה נעימה ולהתראות.